בשיטה הרגילה, הגישה היא להשתמש בתרופות. כאשר כאן הגישה היא בשיטה של טיפול באמצעות דיקור, כאשר המטרה היא לשנות את המערך הפיזיולוגי של הגוף. יש כמה סוגי אבחון. יש אבחון של ההיסטוריה הרפואית של האדם, ולפי זה הם מנסים לראות איפה הבעיה, ממה הבעיה. יש אבחון אסמך הגוף, בדיוק לראות איפה הבעיה גופנית. ויש בדיקות שלנו, על פי דפקים, על פי לשון, על פי מערך אחר, שאסמך זה אנחנו בוחנים, והם מסתכלים מה קורה אצל האדם, ומטפלים כמובן. ניגשתי אליו, תשמע, דוקטור, יש לי גלוקומה, אין גלוקומה, זה שום דבר, זה לא בעיה, אנחנו נפתור לך את הבעיה. ובאמת ככה זה היה, אני באתי אליו עם המרשם של הרופא, שהוא ראה שיש ממש גלוקומה רצינית, חוסר, זה נקרא לחץ בעיניים, וחוסר איזון מוחלט, ולאחר אולי 10 טיפולים, הלכתי עוד פעם לבדיקה, ואז זה היה מאוזן, אבל עם הטיפות, לא הפסקתי את הטיפות. אמרתי למען האמת, אמרתי להמשיך גם עם הטיפות. ולאחר חצי שנה, שהפסקתי את הטיפות, אחרי הבדיקה השנייה הפסקתי את הטיפות, ואז חצי שנה לא לקחתי שום טיפות, שום טיפול, הלכתי שוב פעם לבדיקת רופא עיניים, אז הוא אומר, שמע, הגלוקומה שלך מאוזנת. אומר לי, מה, איך, מה אתה, תשמע, הייתי אצל איזה מישהו, דיקור סיני עשה לי וזה, הוא צחק קצת, הוא לא האמין, זה. לא משנה, אתה מאמין, לא מאמין, אני במציאות לא לוקח שום טיפות והכל מסתדר. אנחנו כבר 3 שנים שכמעט שזה נעלם, וברוך השם עשיתי עוד פעם בדיקה שגרתית, וזה היה גם בסדר, ומאז זה נעלם. היה לי כאבים נוראים בברך, הוא עשה לי טיפול אחד או 2 טיפולים, ו... הברך, ברוך השם, חזרה למצב הקודם, בלי שום סיוע של רופא. כשהייתי אצל הרופא מספר פעמים, אמרתי, תשמע, כל מיני סיפורים. אמרתי, תשמע, לדברים האלה אין טיפול, אורתופדיה זה, כמו שנכה, אי אפשר לעשות אותו אחד שמתחיל ללכת, אלא כל החיים צריך להסתייע עם כל מיני מכשירים. אותו דבר במצב הזה של הברך, שהיה לי מאוד מאוד כאבי, וברוך השם, גם זה השתחרר. ממש, אני אומר לך, יש לו ידיים של מלאך. מה הייתה הבעיה שסבלת ממנה לפני שהגעת לדוקטור אליהו דניאל? חולשה מאוד גדולה, מאוד עד כדי יכולת לתפקד ביום יום, ודיכאון. היית אצל רופאים מקובלים? כן, הדבר הזה די נחת עליי, זה קרה אחרי אסון שקרה לי, וישר הייתי, רצתי לרופאת משפחה שלי, זאת אומרת, התחלנו בבדיקות, לגלות מה זה בכלל, וכשהתברר שזה איזושהי סוג של התמוטטות של הגוף, אז קיבלתי כדורים שאני לא יכולה לחזור על שמם, אבל בהתחלה הם הרימו אותי, אבל אחרי זמן מה ההשפעה שלהם עליי הייתה מאוד קשה. תוך כמה זמן השתנה מצבך? אני מבינה שעכשיו את מרגישה טוב. אני חושבת שתוך חודש התחלתי כבר להרגיש שיפור בתפקוד שלי, במצב רוח, ביכולות שלי. וזה אחרי כמה זמן של סבל? קודם הסבל היה משהו בסביבות 3 חודשים. כל פעם כשהרגשתי רע, באותו יום הרמתי טלפון, ובאותו יום הוא קיבל אותי, מלא, לא מלא, הוא מיד קיבל אותי, ובאמת, תוך שבוע הוא עזר לי לצאת מהכדורים האלה, שבעצם הגוף מתמכר אליהן. יש שיחות עמוקות מאוד לפעמים עם פציינטים, כי יש להם חוויות נפשיות, חוויות רוחניות, כתוצאה מהטיפולים. אז אנחנו רוצים להיות ממש איתם, ממש להיות איתם ולטפל בהם בנקודה הכי עמוקה שלהם. כי אם הטיפול הוא בנקודה עמוקה, אז התוצאות הן יותר גדולות, יותר חזקות, יותר כוללוניות. יש לי קרון, מחלת קרון זה דלקת במעיים. זה גורם לשלשולים כרוניים, רופאים אומרים שאין איזה, אין אפשרות לרפות את זה. כמה זמן סבלת מהמחלה הזאת? סבלתי 2.5 שנים. ומתי התחלת את הטיפולים אצל דוקטור אליהו דניאל? התחלתי לפני חצי שנה בערך, פחות מחצי שנה. איך אתה מרגיש היום? זהו, אז לפני שהגעתי לכאן, אני הגעתי לכאן אחרי שהייתי בבית חולים, הייתי ממש במצב ממש לא טוב. כאילו זה התבטא ב... 30 שלשולים ביום, עם דם, וממש מצב ממש כאבים גדולים וזה. והגעתי לכאן, אז ממש תוך יום, יומיים, אני כבר
השלשולים הפסיקו, וכאילו נהיה לי פעם אחת ביום, מ-30, ממש תוך יום, כאילו שינוי קיצוני לגמרי, וזהו, לאט לאט המצב השתפר לגמרי, ככה, עכשיו אני מרגיש ממש כמו בן הרגיל. אני עושה ספורט, אני לומד, אני הכל. אנחנו משתדלים, תמיד שאדם נכנס לטיפול, לתת לו גם תמיכה נוספת. אמנם בטיפול דיכאון ניתן להשפיע על כל המערכות בגוף, אבל זה סיוע יפה דווקא, יחד עם שילוב של עוד צמחים, ויטמינים, מינרלים, שלפעמים יש גם מחסורים ממשיים שצריך להשלים אותו. אז אנחנו בוחנים את האדם יחד עם התוצאות שלו, ולפי זה מחליטים מה לתת לו, איזה תוספות לתת לו, כדי לזרז בעצם את הרפואה שלו. אני עברתי תאונת דרכים מאוד קשה לפני 7 שנים. רכב התהפך, היינו 14 נוסעות במיניבוס, ואני ספגתי את כל המכה כי ישבתי בקדימה. הייתי לחודה ברכב, עברתי 2 ניתוחים, הייתי ממש במצב קשה. והייתי מאושפזת אחר כך בשיקום, לא הייתי מסוגלת ללכת. ונשארה לי בעיה ברגל, רגל בצקתית נפוחה מאוד. וטוב, אז כבר הכרנו אותו מהמשפחה, הוא היה בא אליי הביתה, במסירות כזאת. והוא החזיר לי את הרגל לתפקוד מלא לחלוטין, ללא ספיחים, ללא בעיות, שאפילו באמת הרופאים התפעלו כזה מההחלמה כזאת מדהימה. כל הנושא של ראייה, בכלל, כל השחרור אנרגיות של הגוף, אין מה לדבר, כל אחד זקוק לזה, ממש בעולם הלחוץ של היום, ובעולם סואן כזה עם כל כך הרבה מטלות ועולות שיש לבני אדם, זה בהחלט כל אחד יכול לקבל מזה משהו. במלחמת לבנון השנייה הייתה לי פריצת דיסק חמורה מאוד, שבעצם אחרי ששכבתי כבר חודש בבית עם כאבי תופת וללא יכולת כמעט לזוז וכל מה שנלווה לזה, ואחרי טיפולים כאלה שונים ושונים של הרפואה הרגילה, כולל הרבה מאוד זריקות של אפידורל ועוד טיפולים כאלה שפחות נעימים, שלא עזרו. חבר יעץ לי להגיע לדוקטור דניאל. א', גם חוויה נפשית הייתה מאוד עמוקה וחזקה. דברים שלא הרגשתי קודם. ובאמת אחרי כמה טיפולים עם דוקטור דניאל, פתאום הגעתי אליו ב-90 מעלות, ויצאתי זקוף. ממש הגעתי, אני זוכר את הפעם הראשונה שהגעתי אליו, זה היה ממש בסחילה, באמצע הדרך הייתי צריך להישכב כי לא יכולתי לקום מהקבר. ואחרי הטיפול לא ידעתי מה קורה לי, לא הבנתי מה זה. וממש, אבל התחיל להשתפר לאט לאט. ותוך כמה טיפולים, הרבה שיחות מעניינות איתו, פשוט קמתי.